אנחנו פה בצילומים של תקליטי מילר, שאותם נבחרה להציג לא אחרת מאשר אסתי גינסבורג. אסתי, שם. מה את אומרת על הקולקציה? קולקציה מדהימה בעיניי. הם הביאו גם תכשיטים של מילר שהם מעצבים, וגם תכשיטים של כל מיני מעצבים אחרים. אבל אני מתה על כולם. הכל כל כך יפה. מה שאני לובשת עכשיו אני ממש אוהבת. הבן זוג מפנק בתכשיטים? אני לא אגיד. השתתפת לא מזמן בסרט הוליוודי. איך היה? היה ממש כיף. זו הייתה חוויה ראשונה ומרגשת וכיפית. אני רק מקווה שזה יהיה עוד. אסתי מתוקה, היה מאוד נעים לדבר איתך. שיהיה לך מלא בהצלחה.